אחת, שתיים, אנחנו בשידור חי, נעשה את ה-12, שם הקבוצה. איזה אתגר ביירוס? פיראטים בכלל. יש פיראטים של קריבים, יש פיראטים של כנרת. כן. אז ספרו קצת, זה כבר לא פעם ראשונה שאתם פה, מה שנקרא. נכון. אז איך התחושה? פעם שנייה. אבל הזמן. למדתם משהו מה... כן, בטח הרבה. מהגביה? כן, בטח. למדנו הרבה. כן. פעם שעברה היה יותר קשה, עכשיו כבר נכנסנו לעניינים. יותר, לא יותר קל, אבל פשוט יותר מובן. מה עולה זה תחרות? כן. איך לעבוד, מה לעבוד, מה טוב, מה לא טוב, מתי להאכיל. יש פה חברים שלכם. כן, היו את החבר'ה שלנו פה, באותו סקטור, נכון. סיפרו לכם משהו? כן, כן. כן, הם נתנו לנו כמה טיפים. כי אתה יודע שזה לא תמיד עובד בתחרויות. זהו, אז צריך... לא, עבדנו עבד מחדש, מרקר חדש, הכל חדש. צריך הכל חדש, מחדש. אז עבדנו מחדש, עשינו מרקר, ידענו איך זה הולך בפנים. איפה התפיסות של... כן, ידענו איפה התפיסות, ואנחנו עובדים. יצא לנו עד עכשיו דג אחד, מעל קילו, שתיים מתחת לקילו. היו 1,800, 1,930 ואנחנו עושים מה שצריך. מקווים שיהיה בסדר. אנחנו תכלס, רק ביום השני של תחרות יש עוד מספיק זמן. כן, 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 בטח. ואנחנו יודעים שלקראת יום שלישי זה רק מתחיל בדרך כלל. נכון. אז היום אנחנו עובדים רק, ממש חזק. כן. איפה שיהיה סקטור טוב. כאילו, יש לפני אנשים שהם יושבים ומאכילים, ופתאום אתה יהיה לך את הסקטור הזה, אז יהיה לך מזל, אמת. אבל אם אין לך אנשים שהיו לפניך, אז אתה צריך להתחיל מחדש. זה לא תמיד עובד בצורה כזאת, לפעמים זה להפך. כי אתה לא יודע מה הם זרקו, אלה שהיו לפניך. נכון, נכון. לפעמים הם זרקים משהו שיהיו. יכול שהם באו לתפוס פולמונים, איך אתה יודע? נכון, אתה צודק. אז... לא, אני מתכוון אנשים שהם בענף הזה. שהם תופסים קרביונים. היו לנו מספיק מקרים שחבר'ה באו אחרי מישהו, ובגלל אלה שהיו לפניהם, הם לא תופסו. נכון. זה המון משתנים שצריך להרכיב ביחד. נכון. שזה גם כמובן הידע שלך האישי. הידע, בטח, כן. הידע זה... זה חשוב מאוד הידע והניסיון. זה פעם שנייה ו... מאיפה לקבל את הניסיון? אם אתה לא משתתף. רק מתחרות. רק מתחרות. כמה שחשבתי שאני יודע, מתי שנכנסתי לתחרות הראשונה, אז היה לי ממש קשה, אמת. בסה. כן, היה כאילו, חשבתי שאני לא יודע כלום. אז אחרי יום, יומיים, אז התחלתי להיכנס לעניינים, לחשוב מה לעשות, איך לעשות, איך הדג עובר, איפה להאכיל. אז התחלתי לדעת את הדברים יותר... לעומק. כן, יותר לעומק. אני מקווה שיהיה לנו טוב מחר, מחרתיים. זה אותו דבר לדעתי, כמו שללכת ליער או לקטוף, לא יודע, משהו, איזשהו פרי, או לגדל את זה. כאילו, בסופו של דבר התוצאה זה אותו דבר. נכון. אבל הדרך היא שונה. ללכת לבחור מקום לאן שאתה רוצה ללכת. נכון. למצוא הכי טרי, הכי יפה, או שלגדל את זה... לבזבז המון כסף, זמן וכוח, עד שזה יגדל. נכון. יש הבדל, זה אותו דבר, תחרות ודייג רגיל. נכון. דייג רגיל, אתה בוחר מקום, אתה בוחר יום, זמן, מזג האוויר. אתה אומר, אוקיי, עכשיו מזג האוויר ככה, ולחץ אוויר הוא ככה, אז עדיף ללכת למערבי. אוקיי, הולכים למערבי. עכשיו אין לך כזה דבר. נכון. אתה... קיבלת את הכדור. כן. ועכשיו, באותו מקום שאתה קיבלת, צריך כן, צריך להביא תוצאה, כן, לעשות מה שצריך. וגם הסקטור זה חשוב.
הסקטור זה מאוד חשוב. כן, אבל אל תשכחו שהשנה הייתה קבוצה מיוחדת שכוללה כל הספורטאים שמשתקפים, לא סתם אנשים. אני יודע. והם עשו עבודה קשה, כמה פעמים. כן, בגשנו אותם, היינו באימון ובגשנו אותם. אז עכשיו אפשר לומר שהסקטורים שחילקו זה הכי טובים שרק אפשר לעשות עכשיו בעונה. נכון, לא, אני... נכון, אני מדבר בכלומר, כאילו, בסך הכל. שיש מקומות שהם יותר טובים. כנרת זה לא בריכה. נכון, אתה צודק, אבל אני כבר כאילו ניסיתי הרבה חופים, ויש אמת שחופים יותר טובים. עוד פעם, אבל זה מאוד תלוי גם בעונה. נכון, כן, בעונה זה משתנה, הנה, נכון. הנה, המנון שנה שעברה, איפה שברטיה, כאילו, אחים וילסון עמדו, מי שהפריע להם זה רק שערה שהתחילה, אז כן? אבל עם זה הם היו הולכים מקום ראשון, אני אומר לכם. כן. ועכשיו כלום, באותו מקום. אז... יאללה, אחזו מרה לאוול, ואסהני ספר, יאללה, בעד אוול אישים פלאים. כן. לפעמים מזל זה עובד. מזל, לפעמים הדגים מחליטים משהו אחרת. מחליטים שבמזג אוויר כזה הם רוצים ללכת, לא יודע, לאכול צמחייה שם. או להיכנס לעומק, או הם לא רוצים לאכול בכלל. גם הלחץ אוויר מאוד... לחץ אוויר מאוד חשוב, כן, אני יודע אם כן. ואתמול זה היה משהו משוגע, זה נפל פשוט כמו... נפל אחר כך, פתאום התחיל לטפס. לא יודע, הדגים לא מרגישים טוב במצב כזה. תכלס, אנחנו עושים את המקסימום ומקווים תוצאה טובה. אני אישית, אני ממש שמח לראות אתכם פה. תודה, גם על... אני רואה שיותר קבוצות, מה שנקרא, מבחוץ. מצטרפות לכל העסק הזה. בשבוע לפני התחרות, יצרו איתי קשר שני אנשים, שבעצם כל אחד זה נציג של איזושהי קבוצה, שהיא מאוד מעוניינת להשתתף בתחרות שלנו, דוברי עברית. אמרתי שפשוט מאוחר מדי, וכבר לא יכולתי לרשום אותם לתחרות. שבוע לפני התחרות לא עושים כזה דבר. אבל אמרתי להם לשנה הבאה, שפשוט יצרו איתי קשר בסביבות אוגוסט, ועוד קבוצות ועוד קבוצות. כן, זה ככה מתחיל. אבל מבחינת תחרות זה גם חוויה, אמת. חוויה להיות בו. ולהכיר אנשים, כולם טובים. כולם אנשים, אמת, אנשים טובים. אין בו אנשים שאתה אומר להם שלום. זה משפחה גדולה. כן, כאילו, אנחנו כמו משפחה, האמת. הסתברו לזה, זה משפחה אחת גדולה. נכון. זה לא משנה מדברים. לא, זה לא משנה. בסופו של דבר, אתה מראה לו את הריק, הוא מדבר בצרפתית, מה זה משנה? הוא מבין על מה אתה מדבר. כן, נכון. יכול להראות לך פשוט גם במה הצבעות. נכון. תשמע, כשאנחנו נוסעים לתחרויות בחו"ל, אז אחת מהמטרות זה לפגוש אנשים. ואתה, אתה יודע, זה שמח שאתה לא רואה מישהו שאתה מכיר אותו מהתחרות הקודמת. ואיי, אחים, ממש כיף לראות אותם. נכון. כמו השכנים שלנו, בתחרות הראשונה היו שכנים ועכשיו שכנים. אותו קבוצה. לא שום דבר, זה אחת מהמטרות. ועכשיו אנחנו ממש חברים. אנשים קצת התחברו אחד לשני. בדיוק. זהו. אני... נאחל לכם רק להמשיך ככה בצורה כזאת. תודה רבה לכם. תודה רבה. תודה. ותעקבו אחרי, כאילו, חלק מהשידורים היו ברוסית, חלק בעברית. כן. בסופו של דבר הכל היה ביוטיוב. אנחנו עובדים אחרי זה. תודה רבה לכם. תודה רבה.